שומעים, זוכרים שדודה רותי מארחת את כולנו לחג השנה. חייבים לדאוג למתנה וואו. מאיפה אני מביאה וואו בתוך שבוע? בקטנה, עם פטל גיפט מפנקים עם הכסף שאספתם במתנה הכי שווה. חופשה או חוויה ברשת מלונות פטל. פשוט נכנסים לפטל גיפט ובוחרים אם להעניק שובר כספי או חבילת נופש מפנקת. ומתרגלים לשמוע. וואו, איזו מתנה!